תשים לי קצת סוכר בתוך התה, אולי תשים לי קצת סוכר בתוך התה, אולי תשים לי קצת סוכר בתוך התה.
ישבתי על כתבי חשמל, נפרדתי מהפריימבט. לא יכולתי לפחות להחליף את הכיסאות. כי אומרים בדרך כלל משנה מה קור, משנה מה קור. הים חלק את המכתבים, קיבל אפילו תואר. יום אחד פקח מבחין, שאסף גם מכתבים. נחשוב לי את מוזר, כי יש לו את כל דבר. רוי! אני שואל, רוי! אתם עונים, רוי! האם זה פר? בטלן שהתעצל לנוח היה הולך לנמלה חודר בלי מצב רוח לא היה פחות מפש אז עד הידע שיש גם תוספת לפית גם ראה את רכבי הבא גם יורא אני שואל יורא אתם עונים יורא האם זה פר יורא אם לא עוזרים מיד, טובה עם השניים מן האחד. לא, אני שואל.